שלום, כאן בני פופקו, ואני רוצה לעשות היום שיעור קצת שונה. במקום לפתור תרגיל או להסביר נושא, אני רוצה לדבר על מוטיבציה לטריגונומטריה. או למעשה אני רוצה לספר לכם איפה משתמשים בסינוסים וקוסינוסים בכל מיני מקומות. לא יודע מה אתם תעשו כשתהיו גדולים, אבל אני אספר לכם איפה אנשים אחרים יכולים להשתמש בפונקציות כאלו, ותראו אם זה מעניין אתכם. מה זה טריגונומטריה? טריגון זה מילה ביוונית למשולש, ומטריה זאת מילה למדידה. כלומר, מדידה של משולשים. זה ענף במתמטיקה העוסק בחקר המשולשים, והקשר שבין הצלעות והזוויות שלהם. היוונים הקדמונים גילו שאם יש לנו יחס מסוים במשולש ישר זווית, בין צלע מסוימת וצלע אחרת, אז מדובר תמיד באותה זווית. כלומר, גם יש לי עכשיו משולש גדול, שני המשולשים האלה הם לא באותו גודל, אבל יש להם לצורך העניין, לצורך הסבר, את אותה זווית, אז בשניהם את אותו יחס בין הצלעות. והיוונים הקדמונים, אני מדבר על לפני 2300 שנה, אותם יוונים שאנחנו מספרים בחנוכה, שאנחנו ניצחנו, יהודה המכבי ניצחנו בחנוכה, גם הבינו במדע ובמתמטיקה, והם הכינו טבלאות שבהם רשומות זוויות מסוימות לחלק מהמשולשים, ולכל זווית שם הם רשמו מה היחס בין האורכים של הצלעות. עכשיו, איפה אפשר להשתמש בדברים האלה? אחד הניסויים החשובים שנעשו, והם היו כבר באותה תקופה, נעשו על ידי מישהו בשם אראטוסטנס. ארא, א' ר' ט', ארא תוס, תת ואף סמך, תף נון סמך. האיש הזה היה ספרן בספרייה, הייתה בעיר אלכסנדריה שבמצרים ספרייה מאוד גדולה, וכל מיני אנשים כתבו על פפירוסים כל מיני דברים והביאו לו את הספרייה. ואני אספר לכם סיפור על איך הוא הצליח למדוד את גודל כדור הארץ כבר באותה תקופה. אני מדבר לפני בערך 2300 שנה. הוא קרא שם משהו בספרייה שסקרן אותו. רק שנייה. אוקיי, אני ממשיך, סליחה על ההפרעה. אראטוסטנס שמע ממישהו שגר בעיר שנקראת אסואן, או באנגלית סין. המישהו הזה כתב, בעיר שלי יש באר, כאן אני רואה תמונה של הבאר מהצד, ו ביום הכי ארוך של השנה, כשהשמש נמצאת ממש בצהרי היום, השמש מגיעה כל כך ישר מלמעלה, שהקרניים חודרות לתוך העומק של הבאר, ואפשר לראות את המים בתחתית הבאר. בדרך כלל התחתית של הבאר מוצלת, כי הקרניים מגיעות קצת בזווית. ואראטוסטנס אמר, מעניין מה קורה בעיר שלי אלכסנדריה, באותו יום הכי ארוך של השנה, ובאותה שעה של צהרי היום. אז כאן יש ציור של כדור הארץ, הנה הקוטב הצפוני, והנה קו המשווה, ציור של כדור הארץ מהצד. כאן נמצאת העיר אלכסנדריה, וכאן נמצאת העיר אסואן. מה עשה אראטוסטנס? הוא הקים, אני אצייר את הציור של האדמה בעיר שלו, הוא הקים עמוד, כאילו עמוד ישר, יצא לי קצת עקום, אבל הכוונה לעמוד ישר. וכשהגיעו הקרניים של השמש מלמעלה, הוא מדד את האורך של הצל. את האורך של הצל. עכשיו, לפי היחס בין האורך של הצל לבין הגובה של העמוד, לפי היחס בין האורך של הצלעות, הוא יכול לדעת את הזווית של קרני השמש. וזה מה שאני מצייר פה. הנה העמוד, בולט מעל האדמה, הנה השחור הזה, זה האורך של הצל, והזווית כאן, אני קורא לה זווית A. עכשיו, אמר אראטוסטנס, אם אני מניח שהקרניים באות מהשמש כל כך רחוק שהן מקבילות אחת לשנייה, גם בעיר אסואן וגם אצלי באלכסנדריה, אפשר להראות שהזווית שיצא לי פה עם העמוד, שאני מודד עם האורך של הצל, זה גם הזווית שאם היה, נגיד, אם היינו מסתכלים מתוך אמצע כדור הארץ אל שתי הערים האלו, אל אסואן ואל אלכסנדריה, זו אותה זווית, זו אותה זווית. זה לפי גיאומטריה הזוויות מתחלפות. עכשיו, אם זו אותה זווית, והוא מדד את הזווית הזאת ויצא לו בערך 7 מעלות, שזה בערך 1 חלקי 50 ממעגל שלם. מעגל שלם יש 360 מעלות, 7 מעלות זה בערך 1 חלקי 50.
כלומר, אם ניקח את המרחק על האדמה מאלכסנדריה לאסואן, ונכפיל אותו ב-50, נלך פה מסביב 50 פעם אותו מרחק, אנחנו נקיף את כל כדור הארץ. עכשיו, רק מה, הוא לא אמר את המרחקים שיצאו לו במטרים, הוא אמר את זה ביחידות של אורך של אצטדיון של סוסים, ואם מתרגמים את זה, הלכו ארכיאולוגים וחיפשו מה הגודל של אצטדיון שהשתמשו בו ביוון העתיקה, ומתרגמים את זה למטרים, יוצא שהיקף כדור הארץ, לפי החישוב של הרטוסנס, היה בערך 40,000 קילומטר. והאמת שזו תוצאה מאוד טובה ביחס לתקופה שבה נעשה הניסוי והפשטות שהוא עשה את הניסוי, כי ההיקף האמיתי של כדור הארץ הוא 42,000 קילומטר. אז עד כאן על דוגמה מה אפשר לעשות אם מודדים יחס בין צלעות ומתוך זה אנחנו מוצאים את הזווית, במקרה הזה זה נגיד פונקציה של טנגנס דווקא, ואיך אפשר עם קצת מחשבה להגיע אפילו לגודל כדור הארץ. מה עוד אפשר לעשות עם משולשים ועם פונקציות של טריגונומטריות של סינוס וקוסינוס? אפשר למשל לחשב מפות. היום יש לנו אמנם GPS, אבל לפני עידן ה-GPS, איך אנחנו יודעים לצייר מפה? איך אני יודע מה המרחק? נגיד מחיפה, פה יש מפה ישנה לפני ארץ ישראל של פלסטינה, שבתקופת הבריטים, נגיד כאן חיפה וכאן תל אביב, ואיך אני יודע מה באמת המרחק ביניהם? ואם יש לי, אני רואה פה תמונה של הר ועמק, לא פשוט למדוד את המרחק ממקום למקום. מה שעושים, מחלקים את השטח למשולשים. אנחנו רואים פה נגיד ציור של משולש, הנה קודקוד אחד, קודקוד שני וקודקוד שלישי. אנחנו רואים כאן נגיד עוד משולש אחד. נניח שבמקום מסוים אני יכול למדוד את המרחק, פשוט הולך ברגל ונגיד שאני מודד את המרחק לאורך צלע מסוימת של המשולש. עכשיו אני יכול להשתמש במכשיר מדידה שמודד זוויות, ואם אני מודד את הזווית אל צלע אחת וזווית אל צלע אחרת של המשולש, אני יכול בעצם למדוד מתוך זה גם את הצלעות האחרות. כמובן צריך לשמש בפונקציות של סינוס וקוסינוס לצורך העניין. יש מה שנקרא משפט הסינוסים, ומתוך צלע ושתי זוויות אפשר לחשב גם צלעות אחרות. וכך אפשר בעצם לחסות את כל המפה במשולשים, וזו השיטה שבה השתמשו לפני עידן ה-GPSים, לפני 100 או 150 שנה, לצייר מפות מדויקות שמראות את המרחקים ממקום למקום. אני אעצור כאן, ובפעם הבאה אני אספר על שימושים נוספים לפונקציות טריגונומטריות. להתראות.